שבוע בדיוק עבר מאז הרצח הנורא של הרב רזיאל שבח השם יקום דמו שנרצח בפיגוע בחוות גלעד בשומרון. היום התקיימה צעדת האימהות עם הכותרת לא רוצים עוד אלמנות ויתומים. כתבתנו טל מאיר הייתה שם היום וליוותה את הצעדה. לילה טוב, נועם, מאות נשים וילדים הגיעו לכאן לתל אביב להפגין בקריאה לשנות את מדיניות הביטחון ביהודה ושומרון. מכאן הם קראו לממשלה להחזיר את כוח ההרתעה לצהל, להחזיר את הביטחון לכבישים ולהחזיר את החסימות בכניסה לערים הפלסטיניות. מי שארגנו את ההפגנה הזו הם חברותיה של יעל שבח שהיום קמה משבעה. יחד איתם הגיעו גם נשים מכל רחבי הארץ שהצטרפו למחאה הזאת, בהם גם נשים שקולות שאיבדו את יקיריהן בפיגועים. בוא תשמע מה אמרה אדווה ביטון. תמנתי את הילדה שלי בגיל 4 ו-8 חודשים. איפה קיים דבר שכזה? מתי ריבונו של עולם יבינו שאבן היא כלי ירי לכל דבר? מתי יבינו שאנחנו נמצאים במציאות של מלחמה ומולנו נמצא אויב? ואנחנו, יש לנו את הצבא החזק ביותר, צבא הגנה לישראל. אני דורשת ממנו שינהג הצבא החזק ביותר. היום גם היינו בחוות גלעד, שם בני משפחת שבח קמו מהשבעה ועלו לקברו של הרב רזיאל שבח, זכרו לברכה. כעת בחוות גלעד מצפים להסדרת היישוב, כפי שהבטיח שר הביטחון ליברמן, ובכלל זה גם חיבור לרשת החשמל, כפי שהבטיח ראש הממשלה נתניהו. אבל יותר מכל, הם מצפים להחזרת הביטחון ולמניעת קורבנות נוספים על ידי הטרור הפלסטיני. בחזרה אליך נועם.